אוקיי, דודס, אני יודע שעבר הרבה זמן ממש שסיימתי סרטון, לא ככה תכננתי אבל ככה יצא לי פחות או יותר. אני עכשיו בדרך ליהוד וגם שווית, אנחנו הולכים להביא קליפים חמים, הולכים להביא קליפים טובים אחרי הרבה זמן שלא רכבנו ביחד, ו... let's get it! יש לך שרשרת, אתה רק אין לך את המגן שרשרת. איפה הבורג? אני מפדל ולא קורה כלום. הוא טוען שהוא יודע אנג פייב. יו! יו! זה לא רע, דיד. זה לא רע. הולי ש... אוו! מה נחד, אה? כן! מיי גאי! עברנו לביג בוי. ביג בוי. יש לנו את הביג בוי? תודה. לא יודע, זה מוזר בגלל שחושך כבר. זה הסמול בוי? מה זה? ביג בוי. זה הביג בוי. יש לנו את הביג בוי, אח שלי. את הסמול ואת הביג. אני ושווית הולכים לנסות לבדוק מקום שיש בו קצת יותר אור, כי בפארק הזה כנראה עכשיו לא יהיה אור. אני ושווית בכלל לא ידענו שהיום יום ראשון, היינו בטוחים שיום שבת, והיום כאילו זה ממש חג שני, אז הכל סגור. וקיצר, במצלמה רואים טוב כי הגברתי את הבהירות, אבל בכללי אנחנו לא רואים כלום, כאילו אי אפשר אפילו לעשות 180, אז אנחנו הולכים לחפש מקום אחר לרכב בו. תן את הבר, תן את הבר. ירד. מה עושים היום? מה עושים? מחפשים ספוטים, נוסעים פה, מה עושים? נמאס לנו מספוטים כבר ותיקים, אנחנו צריכים ספוטים חדשים, יונאו. מה הלוז? מה הלוז? מה עושים? הלוז? מחפש ספוטים. היום נוחתים פוקים. המסע לספוטים, נודר נדר. שווי, אחרי שאנחנו משתואבים בכל העיר לחפש מקום עם אור, מה אנחנו מוצאים? מסעית. יואו. זה חומר צילום, זה לא מסעית. צודק. תפתח את הראש, דיד. Let's get it! יו! וזה הסיפור של מסעית שהופכת לספוט. זי! יו! יו!
יואו. לא. הלכנו לספוט. והוא גם הוא הלך. אתם יודעים מה זה אומר? לא, אל תגיד לי שאפשר להמשיך. עוד 3 ניסיונות. לא, אתה רציני? אבל אם הוא עובד פה. מוכנים לבריחה? מה אתה דפוק? אני... יואו! דופקים 3 ניסיונות ובורחים. אוקיי, נהיה... טוב. חכה, נראה לי הוא יוצא עם אוטו, תסתכל את האור האדום. הוא לא היה. כן. זה האוטו שלו 100%. כן, אם הוא נוסע עם האוטו זה טוב. רגע, רגע, דבק לימונטיבי. דבק טבעי.